دينغانا، חדד, איוונצ'יץ' נכנס פנימה לתוך הרחבה, חדד לוקח הצד, שער! איזה שער של רודי חדד! שוויון אחד! בשביל השער הזה היה שווה יובל נעים לחכות את כל הרגעים מורטי העצבים האלה. ורודי חדד, 9 שנים עברו מאז השער היחיד שלו בליגת העל מול קריית שמונה במדי מכבי תל אביב. הוא עושה את זה שוב בניסיון השלישי שלו לאשקלון, חיה וקיימת מחדש. כן, ואיזה שער מדהים של רודי חדד, ביתה פשוט נהדרת, אמר...